כשמדברים על המונח טיהור אתני, או תטהיר ערכי בערבית, או אתני קלנזינג באנגלית, כשמדברים על מונח שכזה כמונח יסודי בהבנת המדיניות הציונית ואחר כך המדיניות הישראלית כלפי האוכלוסייה המקומית או הילידית בארץ הזו, צריך להבין או להתחיל בשלוש נקודות בסיסיות שיעזרו, אני חושב, לקשור בין העבר להווה ולעתיד. הדבר הראשון שמאפיין פעולה של טיהור אתני, שבו קבוצה אחת מתעקשת להיפטר מקבוצה אחרת, האמצעים משתנים במשך הזמן, היכולת לעשות את זה משתנה במשך הזמן, אבל לא הדחף לעשות את זה. הדחף לעשות את זה נשאר בסיסי, הדחף לטהר, לסלק, להיפטר מהאוכלוסייה הילידית. כאשר מדברים על טיהור אתני, ההיסטוריה לפחות עד עכשיו מלמדת אותנו ששום טיהור אתני לא נגמר מעצמו. זה דבר ראשון. טיהור אתני לא מגיע לאיזו עייפות היסטורית, ואז הוא נעלם, כי המטהרים עייפים, או המטוהרים מחליטים ללכת הביתה. טיהור אתני ממשיך כל עוד אין כוח שמפסיק אותו. זה דבר ראשון. דבר שני, טיהור אתני אין לו באמת היסטוריה והווה. האירוע המכונן של טיהור אתני, במקרה שלנו, הנכבה של 1948, לא נגמרת כאשר מלחמת 48 נגמרת. מי שגר ביפו בוודאי לא צריך ממני ניתוח עמוק למה הנכבה היא מתמשכת. אבל זה נכון לגבי כל מקום אחר שבו היה טיהור אתני. אין לו היסטוריה, הוא רגע היסטורי. הוא נגמר כשהוא נגמר. כמו כשהאימפריה הרומית נופלת, אז אין יותר אימפריה רומית. אבל כל עוד היא מתקיימת, אפילו מפרפרת, גוססת, כך גם הטיהור האתני ממשיך. והדבר השלישי, כל עוד הדחף קיים, אז תמיד מוצאים את האמצעים להתגבר על הנסיבות. ואני אנסה לתאר את זה בסקירה ההיסטורית שלי. זאת אומרת, הנסיבות משתנות, הרצון לטהר את השטח נשאר, אבל הנסיבות מחייבות אמצעים שונים, כללי משחק אחרים. 1882 לא דומה ל-2014, ולא אותו דבר. באיזשהו מקום הכל התחיל פה ביפו. לא בגלל אלנבי רק. לפה הגיעו, כמו שאתם יודעים, בעיקר אנשי העלייה השנייה, בין 1905 בערך ל-1914. המקום הראשון שהם הכירו בפלסטין הייתה יפו. הם באו קודם לאלכסנדריה, עם אונייה גדולה, רובם לקחו אונייה קטנה יותר ליפו, וביפו חיכו להם סירות שהורידו את המתיישבים, המתנחלים, הציונים הראשונים המשמעותיים אל אדמת הארץ. למה אני אומר הראשונים המשמעותיים? כי הייתה עלייה הראשונה, אבל היא הייתה עלייה קולוניאליסטית רגילה, שאם לא הייתה עלייה השנייה, היא הייתה נגמרת כמו כל העליות הקולוניאליות ברחבי העולם הערבי. הם היו חוזרים הביתה, wherever home was. כן? העלייה השנייה הייתה כמובן סיפור אחר לגמרי. 20,000 יהודים ממזרח ומרכז אירופה, שבנו לעצמם סיפור שהארץ הזו היא הארץ שלהם, עוד לפני שהם ראו אותה, לפני שהם בכלל ידעו איפה היא, ופעם ראשונה רובם ראו אותה מהסירה הקטנה שלקחה אותה מהאונייה ביפו לנמל ביפו. החבר'ה האלה, לשמחתי כהיסטוריון, כתבו בלי סוף. הם כתבו יומנים, ושום דבר לא חמק מהם. הם היו אובססיביים עם הכתיבה שלהם. כל עקיצה של יתוש, כל קוץ שנתקע להם בתחת, כל דבר מופיע ביומן. כולל התחושות הראשונות שהם רואים בעצם את הפלסטיני הראשון, שזה ילד בדרך כלל, בן 12-14, שעוזר להם לרדת מהאונייה.
והם בהלם, לפי לפחות מה שהם כותבים. הם בהלם. הם בהלם משולש, לא כפול, משולש. א', לא אמרו להם שיש אנשים זרים פה, שמדברים שפה שהם לא מבינים. אחד מהם תיאר אותה שפה גרונית ומכוערת, כאילו שהיידיש הייתה איזה שירה צרפתית. הם נבהלו, הם קודם שהם מאוד נבהלו, כי הם שמעו מהחוף נשים צורחות, מייללות. אתם יודעים שאנשים פשוט לא יללו, אלא קראו בשמחה על שובם של הדייגים, או השייטים, בביטחה מן המסע לים. ביקשו מהם גם כסף, כי זה על הכסף להביא אנשים לחוף, אז הם אמרו גם שדדו אותנו. קיצור, חוויה מאוד לא נעימה בהתחלה. אבל בעיקר חוויה, כמו שרבים מהם כתבו, ומי שמכם מתעניין בזה, יש ספר שנקרא ספר העלייה השנייה. אני בטוח שאפשר להשיג אותו עוד היום, בהרבה מקומות. פשוט תסתכלו, בייחוד אנשי יפו, תסתכלו איך הם כותבים על המפגש הראשון שלהם עם פלסטין ביפו. אבל הדבר הבולט ביותר הוא הנוכרי, הזר. יש פה אנשים זרים. אנחנו כבר רואים את זה מהסירה. הם יורדים אל החוף, לא מעט מהם צריכים להיעזר בזרים האלה. אין להם כסף, זה לא... ה-20,000 איש האלה לא היו אנשים עשירים במיוחד, לומר את זה בלשון המעטה. הם נזקקו למקום לישון בו, נזקקו לאוכל, אחר כך הם נזקקו למישהו שיעזור להם לנסוע, דרומה, מזרחה, צפונה. והפלסטינים מרחו אותם, כמו שהם מרחו כל מי שבא. ובלילה, תחת האששית, לא היה חשמל עוד, תחת האששית, הם כתבו ביומן, כשהם בתוך הבית של המערך, הם כתבו, הנוכרי הזה השתלט לנו על הארץ שהבטיחו לנו שהיא שלנו. הרשמים הראשונים האלה, הם של קבוצה מאוד מאוד חשובה. אין לנו את היומנים של כל 20,000 שהגיעו בין 1905 ל-1914. אנחנו גם לא צריכים את הרשמים של כל 20,000, כי רובם נשברו, כמו שאתם יודעים, ועזבו. מי שנשאר זה גרעין קשה של 4,000-5,000 מתיישבים יהודים, שפיתחו את התפיסה הבסיסית הציונית כלפי האוכלוסייה שחיה פה, כלפי הזהות של הארץ הזאת, והתפיסה הזו לא השתנתה לדעתי עד 2014. ובבסיס של התפיסה הזו הייתה ההנחה שבמקרה הטוב מדובר פה באורחים לרגע, כמו שהרצל כתב ביומן שלו, מדובר פה באורחים לרגע שבאים מעולם של בדואים, של נוודים, ובסך הכל לא יהיה קשה לשכנע אותם לזוז הלאה, אם צריך, לסוריה, ללבנון או לעיראק, או במקרה הגרוע יותר, כשהנסיבות יתאימו, יהיה צריך להיפטר מהם. אחד מהאנשים האלה היה דוד בן גוריון. הוא שנא את יפו שנאה עזה. זה פשוט מדהים. תקראו את דוד בן גוריון על יפו, ויזכיר לכם את אביגדור ליברמן ונצרת. זה פשוט מדהים. זה, הוא אומר, אני איכשהו רואה אותנו מסתדרים עם הפלאחים. אנחנו נסתדר עם הבדואים. זה כשהוא חשב שעוד יהיה אפשר לשכנע אותם לעזוב ברצון. אבל ביפו הוא אמר, יש אנשים משכילים, לאומנים, והלוואי ותטבע בים. הוא ראה ביפו את המכשול, אחד מהמכשולים העיקריים למימוש הרעיון הציוני בלבוש של מדינה יהודית דמוקרטית. לא במקרה בנו את תל אביב ליד יפו ולא ליד חיפה. זה לא היה רק עניין של איפה היה השטח שהיה אפשר לקנות. זה גם סיבות נוספות. היישוב היהודי, אחרי העלייה השנייה, כמו שאתם יודעים, לא עסק
באופן אינטנסיבי בנושא של מה יהיה עתיד האוכלוסייה הילידית, האוכלוסייה הפלסטינית. הם היו יותר עסוקים אחרי שהם כבר הגיעו, כבר בנו את המושבות הראשונות, הקיבוצים הראשונים, התחילו להתמקם בשכונות משלהם בערים. הם התעסקו יותר בבנייה של מדינה בדרך, בהשגת לגיטימציה בינלאומית, בניית כוח צבאי, אבל פחות או יותר באמצע שנות ה-30, מסיבות שאתם בוודאי כולכם יודעים, שקשורות להתרחשויות באירופה מצד אחד, הדחף להציל יהודים ממרכז ומזרח, ואחר כך מערב אירופה מצד אחד, ההתבססות של היישוב פה בשנות ה-30, הוא הגיע כבר להיות שליש מתושבי הארץ, והנהגה מאוד ברורה של בן גוריון, שלא הייתה ברורה לפני שנות ה-30. אדם עם חזון מאוד ברור בכל מה שקשור לטיהור אתני. ללא ספק אחד מהמתארים האתניים הגדולים של המאה ה-20. מבחינת הזמן שהוא הקדיש לכך, מבחינת התכנון, ולצערי גם מבחינת ההצלחה בביצוע. בשנות ה-30, בן גוריון מתחיל להוציא החוצה את מה שכבר יש לו בראש בשנות ה-20. מכתב ידוע לבן שלו, הוא כבר כותב בצורה מפורשת על הצורך לגרש את הערבים אם רוצים להקים מדינה ליהודים. אחר כך הוא אומר את זה בדרכים שונות, לקהלים שונים, אבל הוא מאוד קונסיסטנטי, הוא מאוד עקבי, הוא מאוד עקבי. מ-1937 אין שניות במחשבה של בן גוריון על מה יהיה עתיד התושבים בארץ הזאת. וההזדמנות נקלט לדרכו, וגם נקראת בדרכו ובדרכה של התנועה הציונית, כמובן כאשר המנדט הבריטי מגיע לסיומו. כאשר הבריטים מחליטים לעזוב, כאשר האום נותן לגיטימציה למדינה יהודית, לא במפה שבן גוריון שמח עליה, הוא לא התכוון להסתפק במחצית מהארץ, הוא לא התכוון שתהיה מדינה יהודית שכמעט תהיה באחוז דומה של יהודים וערבים, כמו שהחלטת החלוקה קבעה, הוא בוודאי לא התכוון שחלק מהארץ תהיה מדינה ערבית, אבל הוא היה פרגמטי וריאליסט, הוא הבין שבנסיבות של נובמבר 47, שזו השנה שבה החלטת החלוקה מתקבלת, הוא יכול להרשות לעצמו לקבל את האחוז שהאום מציע לו, וכביכול את התנאים שהאום מציע לריבונות היהודית בארץ. הוא ידע מראש, כמו שכל מנהיג ציוני ידע, שאין סיכוי בעולם שהמנהיגות הפלסטינית תקבל את התוכנית הזו. כך שהם קיבלו, זה נזכיר לכם פרקים אחרים בהיסטוריה של הפתרונות של הסכסוך, קיבלו את ההחלטה מתוך ידיעה שהצד הפלסטיני והערבי לא מקבל אותה, ולכן בעצם ההחלטה לא מחייבת. אז זה עמד כבר ידידנו המנוח שמחה פלפן, שכדאי להזכיר אותו, אולי ההיסטוריון הראשון האמיץ, שנשכח קצת מהתודעה שלנו, אולי בגלל שהוא היה איש מפם, אבל שמחה פלפן בהחלט היה ההיסטוריון הראשון ששם לב לקשר הזה, בין היכולת שלך לבוא ולהגיד, אני מקבל החלטה שאני יודע שהצד השני לא מקבל אותה, ולכן אני יכול לעשות עם ההחלטה הזו מה שאני רוצה. הרי אפילו אם אני אקבל נקודה אחת מתוך 10 הנקודות, אני כבר יותר טוב מהצד השני, כי הוא שלל את כל 10 הנקודות. אז אני לא מקבל את המפה, הוא אמר. אי אפשר להקים מדינה עם המפה הזו. אני לא מקבל את הרעיון שבמדינה שאני אקים, מחצית מהתושבים יהיו ערבים, כן? ואת שני הדברים האלה אני לא מקבל. אגב, זה הוא אומר בצורה מאוד ברורה, בהרצאות שלו, בנאומים שלו, בפגישות שלו. והוא קובע בצורה די ברורה, עד מאי 48, עד מאי 48, שאם רוצים מדינה יהודית ברת קיימה, היא צריכה לשלוט על 80% מהשטח. זה ישראל היום, בלי הגדה המערבית ורצועת עזה. בן גוריון נותן לאום מפה, שאתם יכולים למצוא אותה באטלס קרטה, נותן לאום מפה כבר ב-46, לא ב-48, שמראה שמדינה יהודית צריכה להיות מדינת ישראל היום, בלי רצועת עזה והגדה המערבית. זה ב-1946, לא ב-1967. מדוע הוא ויתר על הגדה המערבית?
כי הוא חשב לתת אותה למלך עבדאללה מירדן בתמורה לכך שהממלכה ההשמית שהיה לה את הצבא הערבי היחידי הרציני אז לא תשתתף באופן פעיל במלחמה. זה היה הסכם שכתב עליו כבר ישראל בר ואחר כך ידידי אבי שליים וגם אני ואחרים כתבו על ההבנות בין הממלכה העבר ירדנית אחר כך ירדן למדינה יהודית. מדהים כמובן איך מדינת ישראל הצליחה במשך 65 שנה להציג את הפעולה הזו כפעולת מגננה, כפעולה של הגנה עצמית, בהתחלה עם איזשהו מיתוס שבצורה מדהימה עבד שהפלסטינים עזבו מרצון. נדמה לי שעדיין בספר לימוד שראיתי לאחרונה כתוב שהפלסטינים ברחו מרצון. זאת אומרת, מין אוכלוסייה שאוהבת לרוץ מרתון, עוזבת איזה יום אחד, לוקחת את זה, ברחו מרצון. ואחר כך, כשהמיתוס הזה לא עבד, בעקבות עבודה של היסטוריונים כמוני והיסטוריונים פלסטינים, כשההיסטוריה החדשה הישראלית התחברה להיסטוריה, להיסטוריוגרפיה הפלסטינית, כבר הפסיקו לדבר על כך שהפלסטינים ברחו מרצונם, ואז התחלף המיתוס שברחו מחדש עם מיתוס שבני מוריס מפתח אותו לאחרונה, אני מקווה לא בצורה מוצלחת, אבל בוודאי בצורה מאוד אינטנסיבית, הגיע להם. זה המיתוס של הגיע להם. זאת אומרת, זה נכון, הם לא ברחו, גירשנו אותם, לא גירשנו את כולם, זו הייתה טעות היסטורית, הוא אומר. כן, נכון. אבל הגירוש, זה לא יכול להיות, הוא קובע, זה תיאור אתני, אבל זה לא פשע, משום שזה תיאור אתני כנגד מישהו שרצה לטהר אותך. ולכן, בספרו האחרון, הוא קורא למלחמה של הפלסטינים, ג'יהאד. זה כדי להתחבר לעולם האסוציאציות של אבן לאדן, 11 בספטמבר וכו'. המאבק הזה על המיתוס ימשיך, זאת אומרת, ישראל הליברלית, עוד יש כזאת, אני חושב שרובה נעלמה, אם אתם מכירים ישראלים ליברליים, תשברו עליהם, הם אוכלוסייה נכחדת, אני חושב ששמורת הטבע, צריכות לטפל בהם, הם לגמרי נעלמו, אז כדאי לטפח אותם אם אתם רואים אותם, אבל ישראל הליברלית לא הרגישה טוב עם התיאור האתני, ולכן היא הייתה צריכה לפתח לאורך השנים מיתוסים. תחילה המיתוס זה לא תיאור אתני כי הם ברחו, אחר כך מיתוס, אנחנו גירשנו אותם, אבל זה היה פעולה של הגנה עצמית. ב-1967, כשמסתכלים על ה-1948 מהזווית של 1967, אתה רואה שהתיאור האתני היה כמעט מושלם, אבל הוא השאיר את האוכלוסייה שישראל קראה לה ערביי ישראל. אי אפשר היה להמשיך לטהר אותה אתנית למרות שניסו בין 48-67, אז שמו אותה תחת שלטון של ממשל צבאי קשה. ממשל צבאי ותיאור אתני אגב גם בכל המקרים ההיסטוריים שאנחנו מכירים הולכים ביחד. אם אתה לא יכול לגרש, אז אתה עושה ההפך מגירוש. אתה אוסר אנשים במקום שבו הם חיים. כי הדבר הכי חשוב הרי, אתה לא רוצה אוכלוסייה אתנית מעורבת. אתה לא רוצה אוכלוסייה אתנית שיש לה זכויות כמו לאוכלוסייה שלך, ולכן הטוב ביותר זה לגרש, אופציה מספר 2 זה להכניס למעצר, למאסר, לכלוא אותך. ב-1967 התאבון, וזה כשרואים את זה מהזווית של 1967, אפשר לבוא ולומר, הישראלים באופן אבסורדי, ב-67 פתרו את הבעיה הדמוגרפית, אבל נשאר להם הדחף הגיאוגרפי. זאת אומרת, ה-80% של פלסטין נראו לא מספיקים, ההזדמנות נקראתה ב-1967, ותמיד כמו שקורה בפלסטין, כשאתה כובש עוד שטח, אתה גם כובש עוד אנשים. מה לעשות? זה ארץ קטנה, ואנשים יושבים בה כמעט בכל מקום. אז ב-1967, אחרי שהתנועה הציונית הצליחה לגרש כמעט מיליון פלסטינים, היא שוב בעה 1.5 מיליון פלסטינים. שלימים כמובן נעשו 3.5 מיליון. המסמכים היום, שהארכיון הישראלי עדיין לזכותו יאמר פותח עבורנו, מגלים שב-1967 הממשלה, 13,
הישראלית, הממשלה הכי קונצנזואלית שהייתה בישראל. לא היה גוף פוליטי שלא היה מיוצג בממשלה ה-13. לא זוכר מישהו היה בכלל באופוזיציה. גם החרדים היו בתוכו. רק מקי. איך אני יכול לשכוח? רק כך עוד לא הייתה. רק כך הייתה, כן, לא הציעו לתיק. אבל חוץ מרק כך, אני חושב שכולם היו בממשלה. לא ברור, בשביל מה היה צריך כנסת אז. והממשלה הזו, הדיונים שלה פתוחים לחוקרים האלה. ויש שם דיון רציני מאוד בשאלה, למה שלא נעשה ב-67 מה שעשינו ב-48? הרי את השטח אנחנו רוצים, את נהר הירדן כגבול ביטחון אנחנו רוצים, לחזור לחברון ובית לחם ושכם אנחנו רוצים. מה לעשות עם הפלסטינים? כל הגנרלים שהשתתפו בתיאור האתני ב-48 והיו שרים בממשלה ב-67, יגאל אלון, משה דיין, משה כרמל, וזה רק חלק מהחבר'ה, אמרו לגרש. כנראה כשאתה מגרש פעם אחת, לגרש פעם שנייה זה כבר יותר קל. כמו צניחה או להרוג. ויש דיון קשה מאוד שלוי אשכול בעצם חוסם את המימוש שלו. הוא אומר, זה, אי אפשר לעשות את זה, אין מלחמה, זה לא כמו ב-48, יש טלוויזיה, זה לא כמו ב-48, זה פליטים כבר פעם שנייה, לא ברור איך הם יגיבו. הצבא שלנו, אני לא יודע אם הוא יוכל לעשות את זה, ואז יורדים מזה. יורדים מזה, אבל לא מיד יורדים. ואז מגיע הפרק שבו אתה אומר, איך עושים טיור אתני באמצעים אחרים? אתה בונה את בית הכלא הגדול ביותר בעולם, שנקרא הגדה המערבית, ויש בית כלא אחד לידו שנקרא עזה, ואתה בונה שני מודלים, מודל אחד, אתה אומר, הם מתנהגים יפה בכלא הזה, אז הוא כלא פתוח, אפשר אפילו לעבור בישראל, בתנאי שאתה מוותר על האזרחות שלך, מוותר על הזכויות הבסיסיות שלך, ואז אני פתרתי את הבעיה הדמוגרפית בלי טיור אתני. מי שמסבך את התמונה זה תנועת המתנחלים המשיחית, מפני שהיא מתיישבת בלב האוכלוסייה הפלסטינית, מה שמפאי ותנועת העבודה לא רצו לעשות. אם אתה מקים בתי כלא, אתה לא רוצה שהסוהרים יחיו יחד עם האסירים באותו מקום. לכן אריאל שרון הוציא את המתנחלים מרצועת עזה, כדי שהוא יוכל להפוך את רצועת עזה לבית כלא שמור, שאפשר יהיה להפציץ אותו מתי שרוצים. התיאור האתני ממשיך במקומות שבהם מבחינה גיאוגרפית מדינת ישראל אומרת זה חייב להיות שטח יהודי. למשל, ירושלים הגדולה. מ-1967 עד היום, למעלה מ-300,000 פלסטינים גורשו מירושלים הגדולה. ירושלים הגדולה, כמו שאתם יודעים, זה מין אמבה כזו, היא כל הזמן גדלה, אם לא יזהרו בבגדד, היא עוד מעט תגיע אליהם ירושלים. היא כל הזמן גדלה, אם תסתכלו על מפות מוניציפליות, זה מה שנקרא Greater Jerusalem, אתם תראו שהיא פשוט חותכת היום את הגדה המערבית לשניים. שטחים בבקעת הירדן ליד יריחו, בבקעת הירדן עצמה, הרובע הפלסטינים שגרו ברובע היהודי, לפעמים זה קטן, לפעמים זה גדול, אבל התיאור האתני הוא הופך להיות פרטני, הדרגתי, לא דרמטי, כמו ב-48, אבל יש כלל אחד בתיאור אתני, של מדינה כמו מדינת ישראל. הוא לא נח ליום אחד. לכן הוא ימשיך בנגב אחר כך, הוא ימשיך בגליל, הוא ימשיך ביפו, הוא ממשיך היום באקו, שם יש 20,000 איש שבסכנה של דיור אתני מיידי, שאנחנו צריכים לחשוב ביחד מה עושים כדי למנוע את זה. הדיור האתני הופך להיות ה-DNA של מדינת ישראל. הוא הופך להיות התשתית האידיאולוגית של מדינת ישראל. ושום הסכם שלום על שתי מדינות, ושום תהליך שלום על זה שבזבזנו עליו שעות וימים, לא רק אנחנו, גם המנהיגות הפלסטינית, גם הפוליטיקאים הפלסטינים במדינת ישראל שתמכו בהתלהבות ברעיון שתי המדינות ובתהליך אוסלו, כולנו בזבזנו זמן ואנרגיות על הליך שלא הוביל לשום מקום, אבל אפשר לתיאור האתני להישאר חלק מובנה של המציאות בצורה לגיטימית. ככל שיש יותר תהליך שלום, ככה התיאור האתני הוא יותר לגיטימי בעיני העולם. כי ישראל הפרגמטית יותר, יכול להיות שאנחנו עכשיו עומדים בפני מנהיגות ישראלית שאפילו את זה לא מבינה,
אבל ישראל הפרגמטית תמיד הבינה שאתה יכול להכניס תיאור אתני בתוך תהליך שלום. למשל, אתה בא ואומר, אני אחלק את הגדה המערבית לשניים כי אני במחנה השלום. אני לא רוצה לשלוט בכל הגדה המערבית. אריה A, B ו-C. זה רעיון ישראלי של שלום, זה לא רעיון של מלחמה. זה חלק מהסכם השלום. אז באזורים א' וב' נקרא להם, או A ו-B, זה שטחים פלסטינים. זה שטחים פלסטינים. השטח C הוא שטח שצריך להיות בשליטת ישראל, הוא כמעט 50% מהגדה המערבית. זה השטח שבו מתבצע והתבצע עוד תיאור אתני. לא יהיה תיאור אתני משטחים A ו-B. יהיה תיאור אתני משטח C. יהיה תיאור אתני מהגליל. יהיה תיאור אתני מיפו. יהיה תיאור אתני מהנגב או מהנקב. כי אלה הם אזורים שבהם האיזון הזה בין השטח הגיאוגרפי לאיזון הדמוגרפי מפריע ליישום מוצלח של הרעיון הציוני לפי התפיסה הקונצנזואלית של המדינה היהודית. לא בשוליים הסהרוריים הימניים, אלא בתפיסה הבסיסית. אתה לא יכול שהפלסטינים בישראל או במה שהולכת להיות ישראל הגדולה יהיו מעל אחוז מסוים. אתה לא יכול שהם יחיו באזורים מסוימים. אתה לא יכול שהם יגיעו לעמדות כוח פוליטיות מסוימות. אתה יכול לכפות משטר של אפרטהייד, אפליה בתקציבים, אפליה בתנאי מגורים, אבל זה לא מספיק. אתה צריך תמיד תוכנית מגירה שאומרת, במקרה הכי גרוע אני אפנה אותה. ויש כל מיני דרכים לפנות אנשים, אנחנו רואים את זה בנצרת, ליד נצרת עילית. אתה לא חייב לפעמים לגרש, אני אומר, זה מעניין, זה שני צדדים שאתה מטבע. אתה יכול או לגרש את האנשים, או להכריח אותם לא לזוז מהמקום שבו הם גרים. כמו שישראל מסבירה לאמריקאים, שתושבים בגדה המערבית, לא צריכים, בניגוד היהודים, לא צריכים מרחב לחיות בו. הם אוהבים לגור בדיוק איפה שהבית. המתנחלים לא אוהבים לגור איפה שהבית. הם תמיד אוהבים, יש גם בריכה, ושיש עוד כמה דונמים ליד, ושהם בעיקר עם הרבה דשא ומים. זה פשוט, הם אמרו, הם אומרים לאמריקאים, זו תפיסה תרבותית אחרת של המרחב, של מה זה לחיות. וזה כמובן גם אמצעי של תיאור אתני. מפני שבסופו של דבר, ויש לנו את המספרים, אם יש לך את האמצעים, אתה לא תחיה כך. אתה צריך תפיסה לאומית בלתי רגילה של סומות, של להחזוק בקרקע כדי להמשיך לחיות בתנאים שהישראלים מציבים לך. והרבה לא עומדים בזה, אי אפשר להאשים אותם. ההגירה מרצון הפלסטינית מהגדה המערבית היא הרבה יותר גדולה מהגירה הכפויה מהגדה המערבית. ההגירה מרצון של הפלסטינים בישראל מתחילה להגיע למספרים הרבה יותר גדולים מהגירה הכפויה. כי זה חלק מהתוכנית, זה אתה נותן מכה לכדור כדי שהוא ייתן מכה לכדור אחר. ותהליך השלום לא עוצר את זה. הדרך היחידה, ובזה אני הולך לסיים, לגמור את המבנה האידיאולוגי הזה שמסביר את המדיניות הישראלית היום ב-2014, לאן שלא תסתכלו, ביפו, באקו, בנגב, בירושלים, בסילואן, בשייח ג'ראח, בנצרת, איפה שלא תסתכלו. זה ה-DNA הזה של התיאור האתני. אתם לפעמים, לדעתי אנחנו עצמנו לא מודעים כמה הוא מובנה בתוך המערכת החינוכית, התרבותית, הפוליטית ובעיקר התפיסתית של היהודים במדינת ישראל. גם אנשים שלא יודעים לאיית תיאור אתני מאמינים בו אמונה שלמה בציבור היהודי. כי על זה הם חונכו. הם לא חונכו שאתה צריך לסלק את הערבים בשביל לחיות. אם אתה רוצה מדינה מסגשגת, בטוחה, בטוחה, לא מסוכנת, אתה צריך לתמוך באופן ישיר או עקיף, בוטה או רך, בנושא של התיאור האתני. זה כל ילד ישראלי יהודי מקבל לתוך העורקים שלו, דרך מערכת החינוך, אחר כך דרך מערכת האינדוקטרינציה של התקשורת, הצבא, האוניברסיטה, זה הופך להיות דבר מאוד מאוד חשוב. אני אדם סובלני, כי אני לא רוצה לגרש אותך, אבל אני יודע שאם אתה לא היית פה, החיים שלי היו נהדרים. זה כמובן שטויות, אבל זה לא משנה. זה העוצמה של המחשבה הזאת. איך מבטלים את זה? הדרך היחידה לבטל את זה, זה להידבק בארבעה מונחים קצרים שאני אתן אותם לסיום דבריי. שאם אנחנו נצליח לנסח, לשכנע ציבור גדול של פעילים בשמאל הישראלי היהודי בעיקר,
אבל גם הפלסטיני, גם שם יש בעיות. להשתמש בשפה חדשה, במונחים חדשים, ולא להיכנע למונחים שאפילו הפוליטיקאים שלנו בכנסת משתמשים בהם. שהאקדמאים שהם כאילו לידינו ולצידנו משתמשים בהם. יש מונחים שכבר אסור להשתמש בהם לדעתי. אחד מהם זה הכיבוש. אין כיבוש של 46 שנה, זה בדיחה. זה משהו שהישראלים והפלסטינים המציאו. אין, מדינה לא כובשת מקום 46 שנה, הרי שהיא קיימת 19 שנה. זה פשוט לא הגיוני, זה כמו זה שהדוד שלי יהיה קטן ממני. זה קורה לפעמים למשפחות. שהדוד, יש לי דוד שהוא בן 7, נישואים שלישיים. יש אדם בן 45, יש לו דוד בן 7. אבל זה לא נורמלי, זה לא טוב. הדוד הזה לא יכול ממש להגיד לבן אחיו מה לעשות. זה בדיוק ההפך. מדינה שקיימת 19 שנה לא כובשת שטח 46 שנה. תנסו להעביר את זה בקורס היסטוריה או מדע המדינה בשום מקום בעולם. לא יבין על מה אתם מדברים. מדינת ישראל מזמן סיפחה את הגדה המערבית. מזמן. הגדה המערבית היא חלק מישראל הגדולה. היא חלק מהרפובליקה הישראלית ששולטת מהים עד הירדן. ששולטת בחיים של הפלסטינים בצורות משטר שונות. לא כל הפלסטינים נתונים לאותה צורת משטר חוקתית, זה נכון. יש 13 שיטות משטר במדינת ישראל. 13 קבוצות פלסטיניות. בתפיסה הישראלית יש 13 קבוצות פלסטיניות מבחינה חוקית. אני לא אפרט את כולם. אבל לפי החוק הישראלי יש 13 קבוצות. כולם, כולל אלה ברצועת עזה, תחת שלטון ישראלי. זה דבר אחד. דבר שני, לא נדבר על שלום. שלום עושים באמת בין שתי מדינות, מדינה אחת כובשת, מדינה שנייה, והיא נסוגה, יש שלום. איזה, אני מדבר פה על שלום, זה מין מונח שאנחנו ביזינו אותו, רמסנו אותו, עשינו ממנו צחוק. הוא לא משמעותי בכלל. אתה לא מסיים דיור אתני על ידי הסכם שלום. אתה מסיים דיור אתני על ידי זה שאתה מפסיק לעשות דיור אתני. והסיבה היחידה שאתה מפסיק לעשות דיור אתני, זו אותה סיבה שאתה מפסיק לקיים משטר אפרטהייד בדרום אפריקה. וכשהמשטר נופל, כשהמשטר מוחלף, כשמשטר של אפרטהייד ודיור אתני מוחלף במשטר דמוקרטי, אז יש סוף לעושק, לכיבוש, לדיכוי, להתיישבות, למה שזה לא יהיה. תהליך שלום, במיוחד בתפיסה של השלום, מחנה השלום הישראלי שהיום הובילה אותו מרץ, אבל לפני זה גם הובילה אותו אחרים, תפיסת השלום הישראלית הבסיסית אומרת, משטר של דיור אתני, ושל אפרטהייד, הוא משטר שאנחנו רוצים לקיים רק בחלק מפלסטין. חלק קטן של 80%. זה הכל. ומגיע לנו פרס נובל לשלום, ומגיע לנו ספריית השלום, ומגדל השלום. הכל מגיע לנו, כי אנחנו אנשי שלום. אנחנו אפילו לא חושבים לבוא ולהגיד, אדוני, בוא נחזור להחלטת החלוקה. כי כולנו, הם באים בעיקר מעולם מדעי המדינה האמריקאי, של עולם הכל מבט כזה עסקי. אז לא, אם זה מבט עסקי, אז יכול תציעו 50%. בסדר, אתם אנשי שלום, ואתם רוצים לחתוך את התינוק לשניים, אתם לא רוצים שהתינוק יחיה, אתם רוצים לחתוך לשניים, כי זה צודק, זה לא חכם, אבל זה צודק. אז יכול תציעו חצי מהתינוק. מה זה הרעיון הזה להציע את הציפורניים ואת הגרביים לפלסטינים, את כל השאר לקחת? ועוד לקרוא לעצמך מחנה שלום, ולצערי אפילו למות על זה. חלק מהם ישילמו בחייהם של הרעיון האווילי הזה. אז שלום וכיבוש לדעתי זה מונחים לא רלוונטיים יותר ב-2014. ארבע מונחים הם רלוונטיים. אפרטהייד, מאוד רלוונטי למדינת ישראל. מבחינה אקדמית, הבדלים עצומים בדרום אפריקה של אפרטהייד לישראל של אפרטהייד. יש הבדל. אבל בבסיס, במהות, רעיון ההפרדה, תפיסת ההפרדה הישראלית ותפיסת ההפרדה של המשטר האפרטהייד בדרום אפריקה היא אותה תפיסה. גם המאבק כנגד האפרטהייד היום, כפי שהוא בא לידי ביטוי בשבועות האפרטהייד השונים שמתרחשים בעולם, דומה מאוד למאבק הסולידריות בדרום אפריקה. זאת אומרת, יש פה משהו מאוד מאוד בסיסי. המונח השני הוא טיהור אתני, אני לא אחזור עליו, אני חושב שהקדשתי לו מספיק. המונח השלישי אין לו מילה בעברית, יש לו איזו מילה לא ברורה כל כך בערבית, אז אנחנו נשתמש במילה הלועזית, קולוניאליזם. אני יודע שיש מילה בערבית.
אבל קולוניאליזם הוא טוב, לא צריך, לא צריך לעבור לשפה אחרת. קולוניאליזם זה מונח שאומר שאם אתה מתיישב בארץ של מישהו אחר, ואתה עדיין ממשיך לעשות את זה ב-2014, ואתה לא מוכן להודות שאתה דור שלישי של מתיישבים, והם דור עשירי של ילידים, ושאתה צריך למצוא את מערכת היחסים הנכונה, לסדר את היחסים בין המתיישבים לילידים. אם אתה לא משתמש בשפה הזאת, אז אתה מבטיח שהסכסוך ימשיך לתמיד. אתה יכול להניח שעם הפצצות אטום שלך והצבא הרביעי בגודלו בעולם, אתה תמיד תנצח, אבל אתה רואה את העולם הערבי, אתה רואה את האביב הערבי, אתה נמצא על הטיטניק, גם אם יש לך את הקבינה הכי טובה. וזה צריך להבין. אני אמרתי לזה עיתונאי ישראלי, תחשוב על התמונות על גג השגרירות האמריקאית בסייגון ב-1975. כדאי לחשוב על זה, מי שחושב על נצחיות היכולת להיות בלב אומה, בלב תרבות כנטע זר, ומתכוון להיות בו נטע זר, לרצות להיות נטע זר, לחלום שאתה נמצא איפשהו בין סקוטלנד לנורווגיה, בזכות השתתפות בכל מיני טורנירים בכדורגל ומוזיקה. לא יעזור, השיבה הישראלית למזרח התיכון היא לא פחות חשובה. והמונח הרביעי, וזה אסיים, הוא שינוי המשטר, ולכן אני חושב שכל פעולה פוליטית מלמטה, מלמעלה, מבחוץ ומבפנים, למען משטר דמוקרטי לכולם, בין הנהר הירדן לים התיכון, כולל חזרתם של הפליטים ושילובם במשטר הדמוקרטי הזה, כחזון, אני לא חושב שיש שם מחר בבוקר להקים אותו, כל ניסיון לחפש גרסאות יותר רכות של זה, פחות משכנעות של זה, עידון לכישלון. זה פרויקט אדיר שמחייב המון ויתורים מצד האוכלוסייה הילידית ברמה הלאומית, מחייב את האוכלוסייה המתיישבת לוותר על זכויות יתר שהיא נהנית ממנו, מהם עד היום, אבל זה השיחה היחידה של דעתי, היא שיחה של פיוס, היא שיחה של הסדר. כל שיחה אחרת היא איך לייפות את המשך התיאור האתני, את הקולוניאליזם והאפרטהייד. יש לי הרגשה שגם אם הישראלים חושבים שהם מצאו את כל השיטות הטובות בעולם לעשות את זה, כדאי להם להסתכל לעולם הרחב, כי שם כבר לא קונים את הטיוח ואת השקר הזה. תודה רבה. אני מניח שחלק ממה שעוברים או עברו האפריקאים האמריקאים בארצות הברית בחלקו דומה למה שעוברים פלסטינים ישראלים, למשל מבחינה של חוקים, מבחינה של יחס של בתי המשפט, מבחינה של יחסים התושבים, ובוודאי יש גם השוואות לתקופות שחורות יותר או קשות יותר בארצות הברית, בייחוד חוקי האפרטהייד בדרום ארצות הברית לגבי מה שקורה בגדה המערבית. אין לי בעיה עם ההשוואה הזו, אני תמיד רק שואל את עצמי במה ההשוואה מועילה בסופו של דבר, ויש משהו כמעט טוטלי שעוזר לי להבין, לי כהיסטוריון, עוזר לי להבין את מה שקרה פה ומה שקורה פה ומה שלדעתי צריך לקרות פה, והמקרה של דרום אפריקה שמאוד מדבר אליי, כולל התהליך של הפיוס אחר כך, כולל תהליך של ועדת האמת והפיוס. ישראלים יצטרכו או לעמוד לדין או להגיע לסוג הפשרות המוסריות, כמו שראיתם בוודאי בכמה סרטים על דרום אפריקה, שבהם גם אנשים ב-ANC שפקעו בחפים מפשע וגם מובילי המדיניות של האפרטהייד בסופו של דבר הלכו לשיחה של פיוס ושל אמת. זאת אומרת, יש משהו במודל הדרום אפריקאי שמספק אותי, שאני לא מרגיש צורך ללכת. אני בכלל, אני חושב, הסיפור של העבדות בעיניי קשור הרבה יותר לסיפור של השואה. שם זה חזק בעיניי, זה מין שואה מתמשכת שהעולם הצליח לשכוח.
לגבי העניין של ההבדל התרבותי שמביאים אותו כעיקרון, פה כמובן אנחנו כולנו עברנו כל מיני תהליכים שיצרו את התחושה הזו של הבדלים תרבותיים, כי יש פה כל כך הרבה פרחות, כל כך הרבה הנחות לא נכונות, שרק אם אתם רוצים לאכול ארוחת בוקר איתי, אנחנו יכולים להתחיל להתייחס אליהם, אבל אני אגיד רק בראשי פרקים שלוש מהן, מהנחות המוטות האלה. הנחה המוטעת הראשונה היא שהעיירה היהודית הייתה איזה פלא תרבותי של עוצמה אינטלקטואלית, איזה עולם כזה ששם בכיס הקטן כל תרבות אחרת. היה להם הומור, היה להם רבי, היה להם כל מיני אנשים מאוד עשירים שניהלו להם את העניינים, חיו בזבל רוב הזמן. זה לא היה עולם תרבותי יותר עשיר מהעולם של יפו בתקופה המקבילה, אלא להפך, הוא היה אדם, היה עולם הרבה יותר עני מבחינה תרבותית. אז אני לא יודע כי לדעתי כשמדברים על הבדלים תרבותיים, בואו לא נשלה את עצמנו, לא אומרים אתה אחר, אתה פחות טוב, אתה פחות תרבותי. כל ייצור הידע במדינת ישראל, האקדמי, הפוליטי, הוא שככל שאתה יותר קרוב לאירופה בתודעה שלך, אתה יותר מתקדם, ככל שאתה קרוב יותר ל, אני יודע מה, מקה, אתה פחות מתקדם. אז ככל שאתה מקרב יותר לאודסה, דתי אתה פחות מתקדם, ככל שאתה מקרב יותר ליפו, אתה יותר מתקדם. אבל זה עניין של, שאסור לקבל אותו, לקבע אותו. זה דבר אחד. פרחה שנייה, זאת אומרת, הנחה מוטעת אחת לגבי העניין, השני לגבי העניין התרבותי, זה כמובן כל היהודים שהגיעו מארצות ערב, שכאילו מבחינה אתנית הם באים מאיזה עולם אחר. הם בעולם הערבי היו יהודים, מוסלמים ונוצרים, כולם ערבים. הסבירו ליהודים שהביאו מארצות ערב, אתם רוצים להיות אזרחים לא דרגה שנייה, תעשו די ערביזציה. תעמדו מול הראי, תאבדו את המבטא הערבי שלכם, תשנו את השם שלכם לשם עברי. אם היו יכולים, היו נותנים להם טלק לצבוע את האור. בסדר, זה העניין של יהודי מרוקו שחיים היום דור שלישי בעיירות פיתוח, שיסבירו לי שהעסק הזה היה משתלם. בסדר. אני לא יודע, זה עניין, אבל להגיד שיש פה שתי תרבויות שונות, יהודית וערבית, אני בספק. עכשיו, אליטות מתמערבות, יש בשני הצדדים. כולנו חיים בעולם גלובלי ולוקלי, ואירופה וארצות הברית שולטת בחיים שלנו, וחלק מאיתנו מוכן לקבל משם דברים, וחלק מאיתנו נלחם במה שהם נותנים, ואצל כולנו יש מינונים שונים כאלה ואחרים, זה לא מתחלק בין פלסטינים ליהודים, זה לא מתחלק אפילו בין נוצרים למוסלמים, זה מתחלק באופן אישי לגמרי לגבי מערכות היחסים שאתה רוצה לחיות בהם, הנכונות שלך להילחם בחברה שלך, לא להילחם בחברה שלך, הניסיון הזה להכניס את זה למגירות שפוליטיקאים קבעו, זה קבוצה א', זה קבוצה ב', זה קבוצה ג', אגב, זה מנהג קולוניאלי מאוד מאוד ידוע, אתה צריך מגירות לאנשים כדי יכול לסכסך ביניהם גם אחר כך, ככה אתה רק יכול לנהל אימפריה. אני מציע לכולנו להשתחרר מהעניין הזה, אני עוד אחזור לזה כי זה נקודה אחרת שנשאלה. קונפדרציה, דו-לאומית, מדינה דמוקרטית, תראה, קודם כל, כל שיחה שמוציאה אותנו מהאמונה הדתית בשתי מדינות, כמו שיש לאורי אבנרי, או לנורמן פינקלשטיין, או לצערי אפילו לנועם חומסקי, ידידי, לא ששניים אחרים לא ידידים שלי, אבל הוא יותר, זה כבר טוב, זה כבר טוב. אז אם מישהו מדבר על קונפדרציה, מדבר על מדינה דו-לאומית, אני אומר, משהו קורה לו בראש, שהוא מבין שהייתה כבר הלוויה של שתי המדינות, רק לא הזמינו אותו. אז עכשיו הוא מחפש משהו אחר. אני לא אכנס, אני יודע שאתה ביקשת שאני אשווה ביניהם, אין לי כוח, ואני לא יכול. אני יכול, אבל אני לא רוצה. אבל תאמין לי שזה, לעניין של השיחה שלנו באמת זה פחות חשוב. אני באמת חושב, אני חושב שהדבר היחידי שאני יכול להגיד על זה, שקונפדרציה היא שלב בדרך למדינה הדו-לאומית, מדינה הדו-לאומית היא בדרך למדינה הדמוקרטית. אנחנו לא עושים קיצורי דרך במקום הזה, ובדרך כלל זה עולה לנו בהמון דם. אני בעד פעם לנסות לקפוץ על איזה מדרגה. פעם אחת או שניים. ההבדלים שאתה דיברת עליהם למעלה, על ההבדלים בשתי החברות, תראה, כל העולם, לא רק הערבי, גם העולם האירופאי, אחרי כל גלי ההגירה שהגיעו מהעולם הערבי ומהעולם המוסלמי,
כולנו חיים בעולם רב תרבותי. ובעולם רב תרבותי, בעולם רב תרבותי יש הבדלים משמעותיים בתפיסות עולם קבוצתיות. יש. על דברים מאוד מאוד עקרוניים. החברה האנושית עוסקת במקומות שונים בעולם בניסיון למצוא איזשהו בסיס שמאפשר דיאלוג. אני לא חושב שאתה בונה בסופו של דבר ניצחון בשיחה. נגיד, אדם לא מאמין מול אדם מאמין, לא מנצח אותו. הוא לא אומר לו, תן לי עוד שנה, אני אשכנע אותך שאין אלוהים. ולא ההפך גם. גם לא ההפך. השאלה היא איך בונים מרחב ציבורי שמאפשר את המשך השיחה הזו בלי לפגוע אחד בשני. אבל לחשוב שזה משהו שנפל רק עלינו, הפלסטינים והישראלים היהודים שחיים פה, כל העולם מתלבט בזה. זה דווקא באמת משהו ש... אני לא אומר שיש לי פתרון קל לזה, אבל פה אנחנו חלק ממאמץ אנושי מאוד מאוד גדול לכבד את האחר ולמצוא איזה שיחה. עכשיו, אף אחד לא מצטיין בזה יותר מדי בחברות האנושיות הקיימות, אבל יש צעדים טובים קדימה, ויכול להיות שהחוכמה לא באה מן המערב הפעם. יכול להיות שהיא תבוא ממקום אחר, אבל זה בהחלט משהו שצריך להתמודד איתו. במבנה הפוליטי הנוכחי, אין לנו שום סיכוי בכלל להתחיל את ההתמודדות הזו, כי הקיום של מדינת ישראל כמדינה אתנית, תלוי בהמשך הסכסוכים בין נוצרים למוסלמים, בין יהודים לערבים. יש אינטרס מובנה למדינת ישראל, שכל הזמן יהיה מצב סכסוך קיים. אחרת, אין קיום למדינה הזו, מדינה שהיא יותר צבא עם מדינה מאשר מדינה עם צבא, מדינה שביטחון זה הדבר הכולל לכל דבר אחר, הם לא יכולים להתקיים בלי זה. להגיד להם במקום זה, אפשר לשוחח בין הצדדים, זה אחד מהרעיונות החדשים שאני צריך להביא. תיאור אתני ובניית בית המקדש, שוב אני חוזר לזה, ברוב הזמן המתארים האתניים והגדול שבהם, דוד בן גוריון, לא התעניינו בלבנות בית מקדש. בן גוריון אפילו לא היה חשוב לו שירושלים תהיה בירת ישראל מצידו. הם קולוניאליסטים אמיתיים, הם באמת רוצים את השטח בלי האנשים. זה דבר ראשון. את השטח בלי האנשים. עכשיו, אם כל הפלסטינים ישבו במסגד אל-אקסה זה בסדר. הם לא הפנאטים המשיחיים. זה נכון שהציונות גם פיתחה תנועה משיחית מאוד מאוד רצינית. אגב, המופתי חאג' אמין אל-חוסייני טעה בעניין הזה טעות מאוד גדולה. הוא ריכז את כל האנרגיות שלו בלמנוע את בניית המקדש, כמו שהוא קרא לזה, על חשבון מסגד אל-אקסה. הוא ניסה לגייס את כל האנשים בפלסטין למרד בשם הרעיון הציוני לבנות בית מקדש במקום המסגדים. במקום להבין שהדחף הציוני המרכזי זה לא לבנות בית מקדש, זה להקים עוד קיבוץ ועוד מושב ופחות כפר ופחות שכונה. איך שוברים מיתוס? קודם כל, אגב, רוב ההיסטוריונים החדשים הישראלים מצאו את רוב העובדות החדשות בארכיון הישראלי. וזו שאלה נורא מעניינת. למה הישראלים אחרי 30 שנה פותחים חומר שהיום הם מודים ומזיק להם והם סגרו אותו? הוא בו היום סגור. למה הם פתחו אותו אז? אני אגיד לך למה, משום שהם האמינו שרוב האנשים הם מוצרים מוצלחים של פס הייצור הציוני. לא מוצרים פגומים כמוני, שאיפשהו נפלו מהפס בדרך. ואני ראיתי את זה בארכיון הישראלי. אני ישבתי עם עוד 60 היסטוריונים ישראלים. ישבנו על אותם מסמכים. ואני אמרתי להם בזעזוע, תראו מה אני מצאתי פה. אחד מהם אני זוכר תומות, זה היה יוסי אולמרט, האח של אהוד. הוא היה היסטוריון. כן, נכון, נכון, הוא היה היסטוריון. אני חושב שהראיתי לו את המזרחן. אני אומרת לו, תראה, יש פה פקודות ברורות לגירוש כל הכפרים. אז הוא אומר לי, כן. מה אתה מתרגש? אמרתי לו, אבל אתה בחוץ, כבר היה אז דובר ממשלה וכזה, אתה אומר שערבים ברחו מרצון. הוא אומר, בטח, מה אתה רוצה שאני אגיד? שגירשנו אותם. אפשר לשבור את המיתוסים על ידי הארכיונים הישראלים. אפשר להאמין לזיכרונות של פלסטינים ולא רק של יהודים. ואפשר להבין, אתה יודע מה, אפשר להיכנס לאתר של משרד החוץ האמריקאי, שיש שם ניסוח מאוד ברור של מה זה טיהור אתני. אם אתה עזבת, אם אפילו לא גירשתי אותך מיפו, אם אתה ב-48 פחדת שהיהודים הולכים לגרש אותך, אני אפילו לא גירשתי אותך. עזבת את הבית והלכת לבדודה
לא בדודה, לבן דוד בבירות, כן? ואמרת, הכל יירגע, אני אחזור, ואני בתור מדינת ישראל לא נותן לך לחזור, ביצעתי נגדך טיהור אתני. עם כל היהודים האמיצים שעזבו את תל אביב כדי שהפחונים האלה שסדאם חוסיין שלח ב-91 לא יפלו להם על הראש, היו נוסעים לאילת ולהב, לא היה נותן להם לחזור, הוא היה מצייר אתני את תל אביב. אין פה, לא צריך הכל בארכיונים. צריך עיניים פקוחות ושפה נכונה כדי להבין מה קרה פה ומה קורה. דרום אפריקה ואלג'יריה. אני לא יודע אם אבו ג'יהאד, זה מעניין אם אבו ג'יהאד היום היה משווה את המאבק הפלסטיני למאבק אלג'יראי. בשנות ה-50 וה-60, ההשוואה לאלג'יריה הייתה נכונה לגמרי. כי בתפיסה הפלסטינית עדיין הייתה איזו מחשבה שמדובר פה בתנועה קולוניאלית שאולי יש לה גל שני לכל היותר. זאת אומרת, שאתה באמת היסטורית, יש לך הזדמנות, שמישהו מתנחל לך בבית, יש לך הזדמנות לסלק אותו ביום שהוא בא. כל יום שעובר מאז שהוא בא, היכולת שלך לסלק אותו הולכת וקטנה. כשהוא כבר דור שלישי פה, הוא חלק מהתמונה. הוא חלק מהתמונה, ואפשר להיות אחמדינג'אד ולהגיד שהפתרון הכי טוב הוא שהיהודים יחזרו לארצות מוצאם. אפשר. אין בעיה, זה לגיטימי לגמרי להגיד את זה. אני חושב שזה בזבוז זמן, ולכן המודל הדרום אפריקאי הוא כל כך חשוב. המודל הדרום אפריקאי בא ואומר, לא עניין של צדק היסטורי, הוא בא ואומר, הזמן יצר פה עוד קבוצה אתנית. תקרא לזה הדור השלישי, הדור הרביעי של המתיישבים. הם חלק מהמציאות שלנו. אני לא אוהב את המשטר כמו שהוא עכשיו, אני לא אוהב את מערכת היחסים בין המתיישבים לילדים כמו שהיא עכשיו. ואולי באמת, הילידים, הפלסטינים, צריכים להגיד למתיישבים, אז מה, איך אתם רואים אותנו במדינה? אם אתה אומר לי, אנחנו רואים אתכם בפולין, אז קודם כל אני מבקש שתשים אותי בפריז ולא בוורשה. ודבר שני, אני לא יודע אם זה תורם להצלחה שלך או שלי לחיות פה בשלום, אבל זה באמת עניין אישי שלך. מה יש לנו פה עוד? מה הסיבות שהכריחו אותי? זו הייתה שאלה באנגלית. מה הסיבות שהכריחו אותי לעזוב, האם זו הייתה החלטה נכונה? אני לא עזבתי את הארץ, אני עזבתי את אוניברסיטת חיפה, שלהרבה אנשים אולי יהיה הארץ, אבל אני לא בעיניי. והלכתי לעבוד באוניברסיטה האנגלית. אני לא יכול היום לעבוד באקדמיה הישראלית, אף אחד לא ירצה להעסיק אותי, אני גם לא בטוח שאני רוצה להיות מועסק באקדמיה הישראלית, אז אני על הקו. האם להיות על הקו זה רעיון טוב? אם אתה עושה מיילים, אז כן. ואתה רוצה טיסות חינם, זה רעיון טוב. אם יש לך משפחה, זה לא רעיון כל כך טוב. אם אתה לא אוהב לטוס, זה רעיון פחות טוב. אז אני מקווה יום אחד להפסיק עם זה. אי אפשר לקבל חיסיון, לא חיסיון, אי אפשר לקבל עזרה או הגנה, מה שנקרא באנגלית immunity. לא יודע איך הוא מזוהים. חסינות. חסינות, תודה רבה. אי אפשר לקבל חסינות לפעולות מהסוג שישראל מבצעת, כולל טיהור אתני, בלי להיות חלק מהעולם המערבי או מהקואליציה הנכונה של העולם המערבי. יוזמה הסעודית היא עדיין בתוך אותו עולם של מונחים שאני חושב שהוא מסוכן, העולם של שתי המדינות. יכול להיות, אני אדם פתוח, יכול להיות שאם מישהו היה אומר לי, תשמע, בוא נתחיל עם זה, כי אולי זה יוביל אחר כך לדברים יותר טובים. להבנתי, השמאל הציוני הישראלי היה כמובן צריך לקפוץ על היוזמה הסעודית. היא מייצגת את כל מה שהוא מאמין בו חוץ מדבר אחד. זה ה-DNA הזה. ברגע שיש אפילו שליט סעודי שהעניין שלו בשלום, אני לא רוצה להעליב אף אחד, אני לא חושב שהוא עמוק, אבל אפילו כשיש יוזמה כזו שנוסחת בזהירות על ידי הליגה הערבית, כל הזמן שהאמריקאים נושפים לה בעורף ואומרים לסעודים בדיוק איך לנסח את היוזמה, כי הם מבינים את ישראל, הם אומרים להם האמריקאים. אם תנסחו את זה ככה וככה, יש לזה סיכוי. ברגע שאתה מזכיר את זכות השיבה, אפילו כמשהו לגמרי מיסטי, כזה לא ברור בדיוק, שידברו על זה, שזה רק עניין עקרוני, ה-DNA הציוני אומר, עוד ערבי. אפילו עוד ערבי אחד, אין שלום. זה בעיה, זה גזענות
שאצל הליברל הציוני היא אפילו יותר עמוקה, לדעתי, מאשר אצל הימני הציוני. זה התיאור האתני, זה לא תיאור אתני, זה תיאור פנימי שאת צריך לעשות. לגבי המעמד שעשתה ישראל ב-48, כן, לדעתי, אדוני, זו אגדה. החטיבות של ההגנה שעסקו בכיבוש חיפה בין ה-21 ל-22 באפריל 1948, היחידות של האצ"ל והלח"י בסיוע של ההגנה שפלשו לתוך יפו, לא ניסו למנוע את העזיבה של הפלסטינים. הם הפציצו את השכונות הערביות במטרה לגרום הרס ופחד, ובעזרת הבריטים הם שלחו מסר שאומר, אנחנו ניתן פתח יציאה דרך שער פלמר בחיפה. אתה יכול לקרוא את זה בספר של קרמלי, לא צריך אפילו שזה תעודות, זה כתוב שם. דוצדית. לא, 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 זה לא הייתה כמובן. רגע, אדוני, אתה... אני חייתי. יכול להיות. באחוז, בסדר. אתה יודע, אם היינו בונים היסטוריה רק על עדות של בן אדם אחד, לא היינו לנו טוב שום דבר. הפלסטינים בחיפה זוכרים משהו אחר ממה שאתה זוכר. אבל אני לא מתייחס למה שהם זוכרים או מה שאתה זוכר. אני אומר לך מה שכתבו הלוחמים היהודים על המלחמה ב-48. הם הציבו מרגמות בחיפה, איפה שהיום נמצא בית חולים רוטשילד, הפציצו עד זוב דם את השכונות הערביות, אמרו לבריטים שהם יכולים לעזוב, וכשהערבים הגיעו לנמל פלמר, המשיכו להפציץ אותם. עשו דבר דומה ביפו. איפה נכנסים עוד פליטים, שאלת? שאלה טובה. אבל לדעתי היא לא מתחילה שם. הנימוק הישראלי הבסיסי שלא לקבל עוד אנשים לארץ הזו הוא נימוק באמת דתי אתני, ששאל קודם על הדת. כן, הוא באמת נימוק דתי אתני. מדינת ישראל מחויבת, אתה לא יודע אם אתה יודע את זה, אתה מחויב לפי חוק לקבל מחר את כל היהודים שבעולם. 12 מיליון. אתה מחויב לקבל אותם. למה הם יכולים לבוא? ושישה מיליון פלסטינים לא יכולים לבוא. זאת אומרת שאין בעיה של מקום. עכשיו, האם העניין הזה של הפרדה, אתה יודע, זה נורא מעניין, בדרך כלל השכן החזק אומר לשכן החלש, גדרות גבוהים עושים שכנים טובים. גם הרוכב אומר בדרך כלל לסוס, איזה יחסים יפים יש לנו. אני חושב שהפרדה זה רעיון מצוין ציוני, באמת רעיון מצוין ציוני, וייחוד הפרדה שעטופה ברעיון של שלום, אנחנו פה ואתם שם, ואז רגע אומר אהוד ברק ואנשי מרץ, אתם פה, זה בסדר, אנחנו פה, אבל זה לא רק אנחנו, גם הוא פה, מה נעשה איתו? יש לנו, אני יודע מה נעשה איתו, בתנאי שהוא יהיה 20%. אם הוא עובר את ה-20%, הוא לא יכול להיות. אתה רוצה כל החיים שלך להתעסק במה שהנאצים התעסקו? במי הוא יהודי? כמה יהודים יש? אתה רוצה לספור כל הזמן יהודי? תפסיקו עם זה, תשתחררו מזה. זו מפלה, פתלות. אנחנו היהודים צריכים לדאוג להיות במדינה שלא סופרת אנשים על פי המוצא שלהם, בטח לא דור שלישי. מי היה דור שלישי יהודי ומי לא? ובודקת להם באזורים אינטימיים אם הם יהודים או לא יהודים. היהודים כבר גירשו 250 אלף פלסטינים. קודם כל, העולם הערבי שלח צבא כדי למנוע את הטיהור האתני שכבר הגיע למאות אלפי פלסטינים עד ה-15 במאי, וכלל מעשי טבח שהידוע שבהם באמת עורר את העולם הערבי, הטבח בדיר יאסין ב-9 באפריל 1948. להגיד שאחר כך הם שלחו שבעה צבאות ערבים זה פשוט לא להבין, כי תראה, הצבא המצרי היה עסוק בלהילחם בבריטים ולהגן על השלטון של הוואף מפני האחים המוסלמים. מי שהם שלחו זה היו את האחים המוסלמים, הם שלחו אותם עם כרטיס בתקווה שזה כיוון אחד. זה מה שהם אמרו להם, הם היו שם בכלא גדול ליד הר מוקטן בקהיר, ואמרו להם, אתם הולכים להילחם בפלסטין, אנחנו יש לכם כיוון, הם הסתכלו בכרטיס, היה כתוב one way, אמרו, אל תדאגו, יותר זול שני כרטיסים מכל אחד לכיוון אחד, כמו שעושים היום, כמו באיזי ג'ט, נקווה שלא תחזרו. הצבא הירדני נלחם על ירושלים, נכון, כי הוא הסכים על כל השאר עם המדינה הישראלית. אתה רוצה להגיד שהצבא הלבנוני היה מין צבא? לא נשאר לנו הרבה. תראה,
היה צבא, היו צבאות סדירים ערביים, הם נלחמו קשה, והיישוב היהודי הקיס דם, אין ספק בזה, אין בכלל ספק בזה. אבל המפה הזו שמראה חיצים ענקים מהעולם הערבי מגיעה, מגיעים איזה זרזיף קטן יהודי מחפש אותם, היא פשוט לא נכונה. בסוף, נגיד באמצע המלחמה, יולי-אוגוסט, יש יותר חיילים בצד היהודי מאשר חיילים בצד הערבי. כל המיתוס של דוד וגוליאת הוא שקר. אז חיו בעולם הערבי יותר אנשים, אתה יודע מה? חיו בעולם האירופאי יותר אנשים, שיכלו באופן פוטנציאלי לבוא להיות אלו. זה לא ניתוח היסטורי רציני, לדעתי. ואני בעד להסתכל אחורה. אני אף פעם לא מבין גם את התביעה הזו, בייחוד של, זה לא אליך אישית כמובן, אבל אני זוכר ויכוח עם פילוסופים פרו-ישראלים בארצות הברית, שאמרו לי, למה אתה מסתכל אחורה? אמרתי להם, אתם מייצגים את התנועה הציונית, אתם אומרים לי, למה אני מסתכל אחורה? אתם דופקים למישהו בבית ואומרים לו, לפני 2000 שנה גרנו פה, זה שלנו, ומישהו שזרקו אותו לפני 60 שנה, אתם אומרים לו, תפסיק לדבר על העבר. זה חוסר היכולת להסתכל במראה, כנראה ביטלו את המראות במדינת ישראל, תחזירו.